הוובינר הזה, ונתמקד במשהו קצת אחר, לא באזעקות ולא ברקטות וטילים וכל הדבר הזה, אלא נתרכז בציור. אני מאוד מקווה שלא יהיו אזעקות תוך כדי. אם תהיה אזעקה ופתאום תראו אותי רץ למרחב המוגן, אז תבינו. אני מקווה שזה לא יקרה, ובאמת נוכל לצייר בכיף שלנו. תרשמו לי רק כשאתם שומעים אותי כמו שצריך, תרשמו לי ותעשו לי אפילו ככה, במצלמה או בפרופיל, יפה. מעולה. עכשיו, שנייה לפני שנתחיל ככה, אני רוצה לצלם אתכם, תעשו ככה, בואו אני אצלם אתכם, ותעשו שלום למצלמה, באמת די מיוחד כל מה שקורה פה. זה גם הזדמנות טובה שכל מי שלא יפעיל מצלמה, יפעיל אותה רגע, יעשה שלום למצלמה. אז בואו תעשו שלום, הנה אני מצלם אתכם, אני אחרי זה יעלה את זה לסטורי, מהמם, פשוט מהממים. יפה, אז ככה, עכשיו אנחנו מתחילים את הסדנה עצמה, אני מאוד מקווה שכל מי שניסה להתחבר יצליח, ואם לא אני אחרי זה, שתדעו, בדרך כלל הוובינרים שלי אין הקלטות, אבל הוובינר הזה כן תהיה הקלטה, שאחרי זה אני אשלח קישור אליה לאימייל, זה למקרה שמי שהיו לו אזעקות או משהו באמצע, בדרך כלל הוובינרים שלי אני לא מאפשר הקלטות, אבל הוובינר הזה תהיה הקלטה, אז אם במקרה תהיה לכם אזעקה באמצע או משהו כזה, תדעו שאתם יכולים אחרי זה לחזור, ועד מחר אני אשלח הקלטה. עכשיו אני אגיד כמה מילים על עצמי. וובינר, מי ששאל, זה שידור חינמי. אינטרנטי, שידור אינטרנטי, שיעור אינטרנטי. אני אופיר, אני כל החיים שלי מאוד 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 אהבתי לצייר, בתקופת הקורונה היה לי סטודיו לציור והגיעו לב הרבה אנשים, ובתקופת הקורונה הייתי צריך לסגור אותו ולמצוא פתרון אחר ללמד אנשים לצייר, הרבה אנשים שגם במיוחד בתקופת הקורונה ובתקופות לחוצות, מאוד רצו לצייר, ואז הגיע הפתרון הזה של הסדנאות אונליין, צילמתי קורסי אונליין בכלבים, לסת מימד, לכל מיני דברים, ובאמת, אתם יכולים לראות, אנחנו פה כמעט 170 אנשים, ביחד לומדים לצייר, ההתמחות שלי היא ציור בעלי חיים, אני כל החיים שלי טיילתי באודו ובאפריקה, וראיתי כל מיני בעלי חיים, אז ההתמחות שלי היא בציור בעלי חיים, תהיה פה שתי מצלמות, אני אראה לכם דוגמה, זה שתי זברות שציירתי ואני, זברות שאני צילמתי באפריקה, אני אראה לכם עוד דברים, אם זה קורס, אם זה כל מיני ציורי תלת מימד, או כלבים, ובאמת אחד הדברים שאני הכי אוהב לצייר, זה בעלי חיים, דברים שקשורים לטבע, יש פה ציור של פרח, שעם הטריק של הצל, הוא ממש נראה כאילו יוצא מהנייר, אבל זה ציור שטוח לגמרי. עכשיו, בואו אני אראה לכם עוד כמה דברים, נתחיל. סתם דוגמה, זה ציור תלת מימדי של נחש, שאם מצלמים אותו מהזווית הנכונה, זה נראה ממש כאילו יוצא מהנייר. ויש עוד מלא ציורים, אם יהיה לנו זמן, אחרי זה אני אשמח להראות לכם עוד. עכשיו,
עכשיו בוא נתחיל את הציור עצמו, נתחיל תרגיל אחד. אני אומר מעכשיו, לעשות ציור כמו שצריך זה משהו שלוקח הרבה זמן. אז אנחנו לא נתחיל ונסיים, אנחנו לא נתחיל ונסיים את הציור, אנחנו נתחיל אותו, אנחנו נלמד איך לעשות אותו, וזה ציור שאחרי זה אתם תוכלו גם להתקדם איתו לבד. וזהו, עכשיו לגבי כל השטויות בצ'אטים מאחורה, סתמו ועניינים, אני רוצה להצליח לענות לכם על שאלות כמו שצריך, אז אם תכתבו שם שטויות, אז זה יהיה סתם חבל, כי אני לא יוכל לענות לכם כמו שצריך על שאלות, אז עדיף לא לכתוב שטויות בצ'אט, למרות שתמיד כל וובינר יש את מי שכותב שטויות. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, כשאנחנו ניגשים לציור של חתול, כמה דברים שכדאי לדעת. אני מתחיל מצורה פשוטה של עיגול. תראו עיגול, אני אעשה את זה קצת יותר חזק, אתם תעשו את זה חלש כדי שתוכלו למחוק. ואנחנו מתחילים עם צורה פשוטה של עיגול. אנחנו עושים את העיגול הזה חלש, ואני גם ממקם איפה נמצאות העיניים של החתול. עכשיו, בשביל לוודא שהעיניים באותו גובה, אני עושה קו ישר פה, אותו דבר קו ישר למטה, ומשולש איפה שהאף. קחו לכם שתי דקות, לגבי השטויות בצ'אט, פשוט להתעלם, בכל וובינר יש איזה אחד או שניים שכותב שטויות בצ'אט, פשוט להתעלם. לגבי האיכות, המצלמה הזאת היא יחסית איכותית, שווה לבדוק שהחיבור אינטרנט אצלכם טוב. מי ששאל אם להשאיר מקום לגוף לו, זה פורטרט, אנחנו מתמקדים בעיקר בפנים. אוקיי. השלב הבא הוא לסמן משולשים איפה שהאוזניים. אני עושה את האוזניים שהן מתחילות מהקו של העין, אני עולה ומעלה, אני גם אחזק פה את הקווים שתוכלו לראות, כאן וכאן, אני עולה למעלה מפה ועולה כאן, ומסמן משולשים מעל העיניים. תקחו לכם דקה לעשות את זה. Thank you.
אוקיי. שלב הבא, שימו לב של לחתולים, יש כמו שפתיים שהם שני כדורים כאלה, מתחת לפה. עכשיו שימו לב, האף, הרבה פעמים אני אראה לכם בצד, עושים טעות ועושים אותו ממש משולש, שניים כאלה, אז את זה לא לעשות. מה שאנחנו עושים, אנחנו מורידים קו קטן, ומוציאים שני קווים מפה. עושים שני עיגולים בצד. יפה. עכשיו, בתוך העין עצמה, שימו לב, יש כל מיני עקרונות בציור עיניים, זה ממש, זה רק עיניים יכול להיות ציור לפני עצמו, אבל אני אתמקד בדברים החשובים. יש לנו את האישום, ו... אני כבר אתן קצת זמן להתקדם, למי שזה מהיר לו. בכללי שתדעו תמיד, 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 כמעט 200 ילדים מצעירים, יהיו כאלה שזה יהיה להם מהיר מאוד, יהיו כאלה שזה יהיה להם איתי. אני עושה סוג של איזה אמצע. אי אפשר תמיד להיות בקצב של כולם. אז אני מצייר ראשון, ומעל הראשון, עובד, אני אעשה עיגול שמסמן את הנקודת ברק. בואו ניקח דקה, ומי שצריך קצת זמן להשלים תארים, זה הזמן. אוקיי. בואו נתקדם. שימו לב שעיניים, תמיד לימדו אותנו שמציירים עיניים ככה, או עיגול פשוט, אז צריך לשים לב, צריך לשים לב שיש לה... בעיניים של חתול במיוחד, יש מין כניסה כזאת במרכז העין שיורדת למטה, והאף, יש שני קווים שעולים מהאף, אנחנו נעשה גרסה יחסית פשוטה גם למי שלא צייר אף פעם, שעולה מלמעלה, ויש להם מסגרת שחורה מסביב לעין. דבר כזה. תקחו לכם שנייה לעשות את העין, אני מזכיר, יש לנו אישון, נקודת ברק,
אישון נקודת ברק, ומסגרת שחורה. בחלק הפנימי שלה, המסגרת השחורה, היא יורדת הצידה, היא יורדת לפה, לאזור של השפתיים, ובחלק האחורי שלה, הצדדי, החיצוני, היא יוצאת החוצה קצת. קחו לכם דקה. מי שרוצה לראות את התמונה רגע קצת יותר מקרוב, יכול. תקחו לכם דקה בינתיים, נראה שיש עוד כאלה שלא מצליחים להתחבר משום מה. יפה. טוב, אנחנו נתקדם. חבר'ה, מי שמפציץ את הצ'אט, אל תגרמו לי להרחיק אנשים מהמפגש. אני פשוט אחרי זה לא רואה שאלות. אוקיי, בואו נמשיך. השלב הבא הוא כזה. השלב הבא הוא לעבוד קצת יותר על הצורה של האף. איך אנחנו עושים את זה? כמו שאמרתי, אף, לימדו אותנו שמציירים כמו משולש, אז שימו לב, באף של החתול הזה פה יש לנו כל מיני ניואנסים קטנים, פרטים קטנים, יש לנו למעלה עלייה, ירידה, זה כמו שני גלים כאלה. אם נעשה את זה גדול, דמיינו כמו שני גלים כאלה. יש לנו עלייה, ירידה, ויש את שתי הנחיריים שנכנסות, ופה יש לנו כמו משולש כזה. אני מקווה שאני אצליח להתקרב עם המצלמה ולא לאבד פוקוס. פה יש לי כמו משולש כזה. ואותו דבר כאן ככה. ככה עושים את זה. טוב, השלב הבא שלנו הוא כזה שאנחנו עושים פה עיגול ממתחת, עיגול קטן, זה בעצם הסנטר של החתול. עושים עיגול קטן, אז מסמנים מין קשת כזאת. זה הסנטר של החתול, אני יכול אחרי זה עם מחק או עט מחק, ויש עט מחק שהוא מאוד טוב למחיקות קטנות. אגיד לכם את האמת, החיה שאני הכי אוהב לצייר,
יותר מחתולים זה נמרים, שזה גם סוג של חתול. נמרים, אריות, אני גם ראיתי אותם באפריקה ובהודו. אבל ברגע שיודעים לצייר את המבנה של חתול, אז בנמרים השינויים הם ממש, הם יחסית קטנים, עושים את האף יותר גדול, את העיניים יותר קטנות, את המבנה של הראש, אבל הבסיס הוא מאוד דומה. מי שאחרי הוובינר הזה ירצה לצייר נמר, או משהו כזה. אז בואו נמשיך. אז עשינו את העיניים, עשינו את האף, ועשינו את הפה, סימנו את המיקומים של האוזניים, שאני יכול לראות אחרי זה, יכול, אם אוזן אחת יצא לי גדולה יותר או קטנה יותר, אני יכול לסדר את זה, ואני מתחיל לסמן גם את המיקומים של הכתמים. אני רואה שיש לי כתם אחד פה, יש לי כתם נוסף פה, יש לי עוד כתם פה, אז אני פשוט מסמן את המיקומים של הכתמים. יש לי מתחת לעין קו כזה. כבר יקרב את המצלמה יותר. פשוט אם המצלמה תהיה קרובה תוך כדי שאני מזיז את היד, זה יאבד את הפוקוס. אז זה נחמד לראות את כולכם מציירים. אוקיי. בואו נמשיך. השלב הבא שלנו הוא לעשות את הנקודות, את הנקודות שפה, אני אראה את זה ואז אני אתקרב. יש לנו שלושה קווים, אנחנו עושים שלושה קווים של נקודות על השפתיים, ואז אלה נקודות שהולכות, רגע בואו ניתן לו להתפקס, אלה נקודות שהולכות ונהיות יותר קטנות ככל שהן מתקרבות לאמצע. יש לי פה קו אחד, שתיים ושלוש. אותו דבר בצד השני. אחת, שתיים ושלוש. יפה. אני באותו זמן יכול גם להתחיל למחוק קווים מיותרים, את כל הסימונים שעשיתי לפני זה.
את העיגולים שעשיתי כדי להבין איפה נמצא כל דבר. קחו דקה להתקדם, למחוא קווים מיותרים, לסדר את הציור שלכם, אנחנו כבר נתחיל צביעה. לפני הצביעה הציור צריך להיות מאוד מסודר, מדויק, כי אחרי שצובעים יותר קשה לעשות שינויים. יש המון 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 טריקים של צביעה. מי שזה יצא לו פחות כמו שהוא רוצה, אני רוצה להראות לכם כמה דברים. זה לא משהו, זה לא, אין איזה הוקוס פוקוס שאפשר מציירים הכל יוצא טוב. לפני שנתחיל את הצביעה, זה נגיד ציור שציירתי לפני 5 שנים, שלפניו לא ידעתי לעשות שקיפות ודברים כאלה, ובמקרה היום עשיתי סדר ומצאתי חוברת ציור ישנה ישנה שמראה גם איך לומדים ציור, איך משתפרים עם הזמן. תראו, סתם דוגמה, זה ציור שגם קצת התלכלך, שציירתי שהייתי בין 8 או 9, וככה ציירתי פעם נמר, שזה גם סוג של חתול, ועם הזמן, ככל שאתה לומד, אז ככה פה ציירתי פומה שרצה, זה היה כבר כמה שנים אחרי, ועוד איזה כמה שנים אחרי, ציירתי נמר כבר ככה. זה אומר שזה ציור שעשיתי שהייתי בן 16 בערך, וזה אומר שגם אם עכשיו לא יוצא לכם בדיוק כמו שרציתם, אז לא להתרגש. אנחנו חוזרים לציור של החתול. יפה. בואו נמשיך. יש לנו פה את ה, אני מסדר את הגבולות של הירך היים, מוחף מסביב ו באוזן, תשימו לב, יש כלומה כזאת. שנייה לפני שזה נגמר, יש לנו כמו סוג של כלומה. וגם פה יש לנו סוג של כלומה. יפה. אנחנו כבר מתחילים את הצביעה. מי ששאל למה צריך למה צריך מקלות אוזניים, אז בצביעה אתם תראו. נתחיל מהחלק המגניב, מהצביעה של העיניים. יש מלא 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 טריקים לעשות עיניים בצורה ריאליסטית ומגניבה ושווה, אנחנו לא נספיק ללמוד פה את כולם מן הסתם, אבל אנחנו נעשה משהו די יפה. את האישונים אני צובע בשחור. עכשיו,
עכשיו אנחנו נעבוד בהתאם לזמן, אנחנו נתחיל לעבוד על חצי חתול, שאחרי זה אם לא נסיים את הכל, אתם תוכלו לעבוד על החצי השני לבד, כי אתם תדעו את כל השיטות. אז יש לנו אישון שחורה, ועכשיו החלק העליון של העין, את החלק הזה אנחנו צובעים עם צבעי עיפרון, לא עם עיפרון רגיל, עם עיפרון, עם צבע עיפרון שחור, ואז את החלק העליון של העין, אני עושה בצורה כזאת, אני עושה אותו כהה, וככל שאני מתקדם, אני מוריד לחץ מהעיפרון. העין אמורה להיות כהה למעלה, וככל שהיא יורדת למטה באופן הדרגתי, היא הולכת ונהיית יותר ויותר ביום. אני עכשיו מראה איך אני עושה את זה, כהה, שבהדרגה הולך ונהיה בעיר. עכשיו אני אומר לכל הילדים שיעשו את זה, ויכול להיות מאוד שזה לא יצא להם כמו שזה יוצא לי. זה בסדר. אוי ואבוי, אם כולם היו יודעים לצייר כמוני, אחרת לא היה לי מה ללמד. ולא הייתה לי עבודה. אז לא להתרגש. מדב היקר, אין לי איכות HD, זה כרגע שידור ביתי, יש קורסים דיגיטליים שהם באיכות HD, אז אין צורך לשאול את זה שוב ושוב, זה כרגע מה שיש. וככה העין מקבלת שקיפות, אפשר קצת למרוח עם האצבע, אפשר קצת למרוח עם האצבע, כל מה שקשור לקורס המלא, אני אשאר לענות על שאלות בסוף, אני רוצה שנספיק פה קצת יותר, באמת הוובינר הזה הוא לא היה מתוכנן, ככה מהרגע לרגע החלטתי שאני אעשה משהו ככה לכל הילדים שנמצאים בבתים, אפשר עם לטשטש פחם לטשטש, אפשר עם מטשטש פחם לטשטש, אפשר עם קיסם, אפשר עם האצבע. עכשיו אני אסיים עם העין ואז אני אתן קצת זמן. אני לוקח צבע כחול או ירוק, תחליטו אתם, ואני עובר על מה שעשיתי, את הנקודת ברק אני משאיר לבנה, ומתקדם קצת יותר קדימה, אבל משאיר פה נקודה בהירה למטה. ואז יוצאת לנו עין שהיא ממש מסתכלת מהנייר, טניה, איזה כיף שיצא לך מדהים. ומי ששאל על הקורסים הריאליסטיים, לא, הוובינר הזה הוא פחות מחירתי, אין איזה משהו מיוחד, שני לא להתייאש, למרות שאת חושבת שיצא לך כמו קקה, עידו, אני מבסוט שיצא לך יפה, אביתר, תהיה הקלטה של הוובינר, שתוכלו לראות אחרי זה, באופן חד פעמי וחריג אני מאשר, תהיה הקלטה של הוובינר הזה, אחרי הוובינר, בסוף הוובינר תהיה הקלטה. המלצה לסט צבעים, הסט צבעים שאני הכי ממליץ עליו הוא פאבר קסטל מדגם פוליכרומוס, לי יש את הסט של כל הצבעים אבל יש גם סט של 36 גוונים, ככה זה נראה, אני אראה לכם לרגע, זה הסט עם כל הגוונים, יפה.
קחו לכם דקה לעשות את העין, מי שהתקדם קצת מהר יכול לעשות את העין השנייה. אוקיי, בוא נמשיך, אנחנו צובעים את המסגרת של העין בשחור. יפה. ומי שמתקדם, אנחנו צובעים את הכתמים, מתחילים לצבוע אותם גם בשחור. וגם את המסגרת שמסביב לאף. אפשר גם למלא את החלקים האלה. יפה. קחו לכם דקה. אוקיי, עכשיו יש חלק מהמם, בנוגע לפריזמה קלרס. בנוגע לפריזמה קלרס, אחלה צבעים, הם קצת יותר רכים, הם טובים יותר למלא משטחים, אני אישית, בגלל שאני אוהב לעבוד עם הרבה פרטים ופרווה, אני מעדיף את הפאבר קסטל.
וזהו, לגבי הנחות על שאר הקורסים, אני אסביר בסוף איך זה עובד. בואו נתקדם. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק מהמם. אני מקשקש טיפה, כן, אני משתמש בעיפרון שחור, אפשר גם להשתמש בעיפרון כתיבה, ואני עובר עם נייר טואלט ועושה סוג של מילוי. אבל שימו לב, אני משאיר את החלק שמתחת לעין ומעל העין בשחור. אני עושה פה מילוי. וגם פה אני עושה מילוי. אפשר במקום נייר להשתמש עם מטשטש פחם. כן, אפשר. נדב, לא להתייאש, מן הסתם בניסיון הראשון זה לא יוצא איי-איי. אותו דבר גם פה, פה בחלקים שמסביב לעיגול, אני עובר מסביב לעיגול ועושה עיגולים כאלה. קחו לכם דקה. יפה. עכשיו אני לוקח פרון, אני מחבר אותו טוב טוב, ואני עושה קווים שאני פשוט זורק אותם. איך אני עושה? זורק את הקווים לפה, נראה לכם מקרוב איך זה נראה, ולא קו כזה, זה קו שאני פשוט זורק קדימה. יפה, דרור צודק, קווי נחל אני קורא לזה, או בטח היה בקורס הריאליסטי. פה אני מדגיש את הקו שבין השפה
לשאר הגוף. ועושה את הקווים האלה עדין, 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 עדין. עכשיו באוזן, פה יש לי את הפלומה הארוכה הזאת, אז אני זורק קווים ארוכים יותר. לגבי דרור שכותב על הקורס בסרטון נכון, הוא יותר נוח. אני אישית גם מעדיף את הקורסים המוקלטים מאשר הלייב, גם באיכות, גם כל, אבל עכשיו שגם זאת הזדמנות יפה, גם לראות את האנשים בבית, גם לשאול שאלות בלייב. ככה אני עושה את האוזן. פה אני יכול לעשות קווים עדינים, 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 ממש בהירים. יפה. בואו נתקדם לעין השנייה. השפם הוא משהו שעושים בסוף בסוף בסוף. אפשר לעשות אותו עם עט לבן, לא לכולם יש, בגלל זה אני לא אעשה אותו, או אפילו עם עט מחה, או עם השפיץ של המחק לעבור וליצור פסים לבנים, או פסים שחורים, עם עיפרון שחור מחודד. אני אדגים בהמשך איך עושים. את העין אני עושה, מה שעשיתי, רומר, רומר יקירי, אתה סתם מציף את השט, את הצ'אט, תודה רבה, היה מאוד נחמד. טוב, בואו נתקדם.
אוקיי. שלב הבא, בואו נעבוד על האף. באף, אם יש לכם צבע גוף או צבע ורוד או צבע חום, כל אחד והסט שיש לו, אז לוקחים טיפה גוון, או ורוד או צבע גוף, אבל שימו לב שזה לא יהיה זרחני מדי, ויותר, הגוונים הם יותר צבעים חומים, ועכשיו מי שלא הספיק את השער, אתה יכול להמשיך, בינתיים אני עושה עוד עין. לגבי צבעים, אני אגיד משהו, אני כרגע נמנע ממספרים כדי לא לבלבל את אלה שאין להם פאבר קסטל, אני גם פחות מאמין ולזכור מספרים לפי, לזכור צבעים לפי המספרים שלהם, צריך לדעת ללמוד להסתכל. לגבי הקורס המוקלט והכל, אני אשלח קישורים. למי שמשתתף בוובינר הזה ומי שהשתתף בקורסים קודמים, מגיע 10% הנחה על הקורס לכלבים. הקורס לקורס חדש שיועד לציור כלבים, אני אשלח לכם אחרי זה באימייל. מי שככה יהיה לו חשק להמשיך לצייר. שואלת טלי, אם יש גוונים של שחור, כי השחור של פאבר קסטל לא בוהה כל כך. בעיקרון השחור של פאבר קסטל, מספר 199, הוא נהדר. אם הוא לא מייצר לך גוון מספיק שחור, וזה הערה לכולם שכדאי להכיר, שכדאי להפעיל לחץ על העפרונות. תמיד לימדו אותנו לעבוד חלש מאוד, פחות עובד ככה בצבעי פרון, בטח אם רוצים פיגמנט חזק וטוב. כל אחד כמה דקות. מי ששאל על הקורסים האחרים, אז זה הקישור של הקורס. קצת מימד. זה הקישור של הקורס כלבים. אנחנו כבר נתקדם בציור. שעל הקורס כלבים מגיע 10% הנחה. הקוד הוא M12. בוא נמשיך. אני ממשיך כאן, אפשר להוסיף טיפה גוונים של חום בחלקים הקהים של הפרווה, ואחד הדברים שממש ממש מקפיץ את הציור, זה לעבור בלבן, לעשות סוג של מילוי חריצים בלבן על הכל.
לוקח עיפרון לבן, אם זה פרווה, אני מחדד אותו טוב. רגע, נשבר לי. העיפרון. ואני עובר, עושה סוג של מילוי חריצים על מה שעשיתי. בלבן, זה אותם את החריצים של הדף. אתה נותן מרקם יותר ריאליסטי לציור כולו, מי שעושה את כל הציור יכול לעשות את זה גם. יכול להגיד לכם, תקופה הייתי עושה פורטרטים, ולא מבין למה הם לא נהיים חיים, העניין הזה של המילוי חריצים הוא ממש משנה את כל הציור. פה למטה, אני עושה הצללה, יש בציור עניין של, של איפה הצל, מה עושה צל על מה, האור מגיע מלמעלה. מנקי אוזניים הם יכולים להיות בחלקים קטנים שאנחנו רוצים לטשטש, או, או במקום לטשטש פחם, אני אראה לכם, יש פה מה זה לטשטש פחם בעצם, למי שלא לא יודע. נעלם לי המטשטש פחם. אבל בעיקרון, מה שזה נועד, זה נועד למרוח צבע. אז אפשר עם המנקי אוזניים, במקום עם הנייר טואלט, לקחת ולטשטש חלקים קטנים. בוא נתקדם. גם לפה אני עושה את הצל של הפה על ה... על הסנטר. ויכול לטשטש קצת. יכול גם מלמטה, כמובן שאתם אחרי זה תעשו את זה. שני הצדדים, יכול להוסיף טיפה כדי שזה לא ייגמר בבת אחת, מין פייד כזה. לגבי העיניים, הקטע בעיניים שעושים את החלק העליון כהה יותר, יורדים בהדרגה בהיר יותר ומשאירים פה אזור שהוא בהיר. יפה. עכשיו אנחנו מסיימים חצי חתול, רוצה להתייחס לאזור הזה שמעל האף. רוצה להתייחס אליו. תראו. שנייה למצוא את התמונה.
האזור הזה שמעל האף, הוא מאוד, הוא יכול להיות יותר כהה, אז אני טיפה מכה אותו, ומטשטש, את החלקים האלה, יוצר סוג של מרקם אחיד, אני יכול בעדינות לעבור ולעשות קצת קווים עדינים. או גם באמצע לעשות גוון כהה שהולך בנייה בעיר, לעשות מילוי חריצים באף, אני אנסה להתקרב. ולהראות לכם מה המילוי הזה עם הלבן עושה. רואים, הוא הופך את הכל להרבה יותר חלק. נראה לכם דוגמה למילוי הלבן הזה. משהו. סתם דוגמה, יש פה שנייה, בואו נסדר את זה. יש פה פורטרט של, האומי פאודה, אוקיי? המילוי הלבן הזה גורם לזה לראות שהוא ממש יוצא מנייר. נראה לכם בזמן שאתם מציירים, ציור תלת מימד שמצלמים אותו מהזווית הנכונה, נראה כאילו הוא ממש יוצא מהנייר, הסוד פה הוא בצל ועוד כל מיני אלמנטים. יפה. טוב, אנחנו מתקרבים לסיום, לשלב של השאלות, אם יהיו לכם שאלות אליי, אתם מאוד מוזמנים. אני רק אתן לכם קצת הנחיות להמשך הדרך. אנחנו צובעים את החלקים השחורים בשחור, זה נותן סוג של מסגרת לפני שאנחנו עובדים על שאר הציור. יפה. כן, שחור שאני משתמש בו של פאבר קסטל. בכללי צבעים מעולים. אני מאוד, מאוד ממליץ. הם לא זולים, אבל יתרון שאפשר להשלים אותם אם נגמר צבע, אפשר לקנות שחור לבד. עוד שעכשיו כל הארץ חסר שחור, חסר צבעי גוף. לא משנה כמה מביאים, זה אף פעם לא מספיק. לינוי, איזה ציורים הקודמים, למה הכוונה, לנחש וכל אלה. תכף נגיע לשלב של השאלות, ואז אני אראה. את כל הדברים. אוקיי, לענייננו, עכשיו אמרו לי שבשבע, את הזקה, מקווה להספיק כמה דברים, לענייננו. פה יש לנו, ממשיכים כרגיל, גם את האוזן, לזכור את הפלומה הזאת, הצדדים האלה הם מאוד דומים אחד לשני בצורת העבודה, וזהו.
אני אעשה ככה סיכום קטן, ואז אם יש לכם שאלות אליי, אתם מוזמנים לשאול אותי, לכתוב לי. יפה, לגבי השפה, אם את שכחתי. מיסטר קורי, קוכי, טוב ששאל. אפשר לעבוד עם עיפרון מאוד מאוד מחודר, ופשוט לזרוק את השפה. אם אתה רוצה להיות בטוח, אתה יכול לסמן בחלש עם עיפרון שאפשר למחוק, ולחתולים יש גם שתי שערות, כמה שערות כאלה שיוצאים ממעל העיניים, כמו גבות, וככה עושים את השפה. זה עיפרון מחודד שאני מושך החוצה. עוד שאלות, את השפה אפשר לעשות בצבע שחור, אפשר לעשות בצבע לבן, עם עט לבן. עוד שאלות, זה הזמן שיש לכם, אם יש לכם שאלות אליי, אתם מוזמנים, אני אענה בשמחה. כן. תודה רבה, אביגיל. לגבי הקורס הריאליסטי, לא, בעיקרון הוובינר הזה הוא וובינר שבאמת למי שבמקלטים הוא פחות מחירתי, תודה מיסטר קוכי, יש בכל מקרה מי שירצה על הקורס לציור כלבים, תהיה הנחה של 10%, אבל הקורסים האחרים הם במחיר שלהם, אם יש לכם עוד שאלות מקצועיות אליי על, על ציור באופן כללי, על צבעים, על מה לקנות, איך לצייר, זה הזמן, איך מורחים את העיפרון על הפנים, כדי, העיקרון עם העיפרון הוא כזה שפשוט, אני אחליף מצלמה שתראו, אני כבר יראה עוד ציורים אלי, עושים קו, אולי כדאי להחזיק את העיפרון גם על הצד, ובתנועות סיבוביות אפשר למרוח אותו עם הנייר טואלט, אבל צריך, צריך פשוט לא לעשות את הקווים חזק מדי. לגבי בר, טכנית את העבודה על הציור סיימנו, אני עכשיו עונה לשאלות מקצועיות. מי שעוזב בכללי ורוצה לראות עוד ציורים, עמוד שלי, אופיר בוסקילה ארט, בפייסבוק, באינסטגרם, אתם תראו מלא מלא ציורים, את כל הציורים שלי, ובואו נראה. איך מורחים את העיפרון, להשאיר את הציור, מיסטר קוכי. מיקה, שמח מאוד שיצא לך יפה. לגבי הקורס כלבים, אני, יש בה, גם באתר שלי, אופירבוסקילה.com, וגם בפייסבוק, זה קורס פשוט שצילמתי אותו עם כל, עם כל השיטות לצייר כלבים. כמה שניות שכל אחד יראה מה יצא, בוא נעשה את זה, האמת מגניב. זה הזמן למי שרוצה, לפתוח מצלמות ולהחזיק את הציור שלו מול המצלמה, אני גם אצלם אתכם, מגניב לגמרי, אהבתי את הרעיון, בואו נצלם, רגע, רעיון מגניב להלאה, איזה מגניב. מלבדים מכל הארץ, כולם ציירו ביחד. מהמם. יפה, מעיין, אני מאוד שמח. תודה רבה לכולם, צילמתי אתכם. נראה שיצא לכם פה ציורים ממש מהממים. כן. בואו, אני רק אסכם, מי ש... יפה, ממש ציורים מהממים, לי גוזלן ואחינועם ושלומית וכולם, נראה שיצא לכם ממש ממש יפה. אני אסכם רק, ומי שישאר פה לשאלות, אני איתכם, אני לא בורח לשום מקום, אלא אם תהיה הזקה. מי שסיים ונשאר עם טעם של עוד, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, אופיר בוסקילה ארט, שם אני מעלה ציורים, עבודות, עדכונים, כל מיני דברים.
עמוד בפייסבוק גם, אופיר בוסקילה ארט, יש את האתר של אופיר בוסקילה נקודה קום, אופיר בוסקילה בכל מיני ורסיות, מיסטר קוצ'י. קרים, בשמחה, אני אשלח, יכול להיות שאת ההקלטה אני לא אספיק לשלוח היום, יש לי את המיילים של כולכם, אתם תקבלו אותה לאימייל. עוד שאלות. תודה רבה, שר. טוב, חברים, לסיכום, אני באמת חושב שאת הציור שלי אני כבר יראה. אני רק רוצה להגיד כמה דברים לסיום. אני באמת חושב שציור זה משהו מאוד מרגיע, במיוחד עכשיו שאין בית ספר ורובכם בבתים, ורובכם גם עם כל ההזקות וכל מה שקורה, ולא יודעים איך כל יום מה ייראה, אז באמת תהנו לצייר. אני, ציור זה משהו שתמיד היה לצידי בכל מיני רגעים בחיים. תהנו מזה, תהנו מזה שיש זמן ואתם בבית, קצת כמו בקורונה שפתאום יש פנאי לעשות כל מיני דברים, וזהו. יש למישהו עוד שאלות לכתוב לי לפני שנסיים? אוקיי, אז תודה רבה לכולם, שיהיה לנו חדשות טובות, ונדבר. לי לשאלתך את הציור אתם מוזמנים להמשיך בעצמכם, למדתם את כל הכלים כדי לסיים אותו. לגבי firewall farm, אני עושה חוגים בזום, אני לא עושה חוגים בזום, אבל יש קורס דיגיטלי מאוד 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 מגניב, שולח לך קישור אליו עכשיו, שאתה מוזמן לראות, קורס שצילמנו בהפקה של מאסטר קלאס. אני לא עושה חוגים בזום כי פשוט האיכות, וכמו שאתם רואים, האיכות היא קצת פחות טובה מאשר קורס שמצלמים מראש. מי שרצה לראות את החתול שלי, הנה החתול שלי, מוזמנים לעשות צילום מסך, או מי שרוצה להישען על זה, זה הזמן. זה הזמן לעשות צילום מסך. תודה רבה נועם, אני שמח שאת נהנית. טלי יעקובי, ציור יפה מאוד. תמר, גם יפה מאוד. טוב, חברים, תודה רבה לכולם. שלום לכולם, היה כיף, אני שמח שנהנתם, ותמשיכו לעקוב, לפעמים יש עוד וובינרים ועוד דברים, וציורים שאני מעלה, אני עושה לכם שלום, אני בכלל עם המצלמה של הציור, אז עכשיו אני אעשה לכם שלום שתראו אותי, להתראות לכולם, תודה רבה, חדשות טובות, נקווה שפעם הבאה ניפגש בימים קצת יותר רגועים וכיפים, בינתיים תהנו לצייר. ביי ביי.